שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אתם בעניינים מתווך, אנחנו בתוכנית נוספת לקראת סוף השבוע הזה. יש את האולטימטום של כחול לבן שמרחף כאן במסדרונות הכנסת, בינתיים הוא לא ממומש. אנחנו ננסה להבין קצת מחברי הכנסת בדיוק מה, עד כמה משפיע עליהם האולטימטום הזה, אם בכלל, אבל גם נושאים אחרים, לא רק פוליטיקה. והיום אנחנו רוצים לדבר עם חבר הכנסת אנדרי קוז'ינוב, יש עתיד תלם, שלום לך. שלום יניר. טוב, אז ברשותך, לפני שנגיע לפוליטיקה, שהיא בהחלט מעניינת, אבל בוא נגיד שחוזרת על עצמה קצת, אתה נותן ללחוש את האווירה של, כן, של האולטימטום של כחול לבן, הבנתי. כן, זה חוזר על עצמו, מה שנקרא. אבל לפני שנעסוק בזה, אני רוצה לדבר איתך על משהו שאתה מקדם ומתעסק בו, וזה פסולי החיתון. בין היתר. אנשים, בין היתר, כמובן, אנשים שלא יכולים להתחתן דרך הרבנות ישראלים, שלא יכולים להתחתן דרך הרבנות, היו עושים את זה בעבר במדינות אחרות, סין, יוון, צ'כיה. צ'כיה, ובגלל הקורונה לא יכולים, ונוצרה בעיה. אכן, מתחילת הקורונה. עכשיו, קצת נתונים. בכל שנה בערך מתחתנים בחול כ-9,000 זוגות. אזרחים ישראלים לכל דבר. רק מה? הם פסולי חיתון. הם לא יכולים להתחתן על פי הרבנות הראשית. עכשיו, בתקופת הקורונה, א', הנתב"ג היה סגור. וגם כשהנתב"ג כבר נפתח, יש טיסות יוצאות כביכול, אבל אתה לא יודע לתכנן את החתונה הזאת לשבועיים, שלושה, ארבעה שבועות קדימה. כי אתה צריך לא רק לתכנן את החתונה, אתה צריך לאסוף מסמכים עדכניים, לשלוח את המסמכים האלה לחול, להתחתן בחול, לקבל את המסמכים מחול, לעשות אפוסטיל, שזה אישור קונסולרי של משרד החוץ של המדינה ההיא, ולהביא את המסמכים האלה לארץ, ורק אז תירשם. תירשם במרשם האוכלוסין. ואת זה כרגע אתה לא יכול לעשות, כי קח למשל את צ'כיה. צ'כיה לפני שבועיים הייתה מדינה ירוקה, היום היא כבר מדינה אדומה. עכשיו, איך אתה יכול לתכנן את זה? איך אתה יכול לתכנן את זה? עכשיו, מה ההבדל? עכשיו יגידו, אוקיי, ידועים בציבור, גם סבבה, עשרות אלפי אנשים חיים ככה, לא, אפשר לא להתחתן חתונה אזרחית כביכול, אפשר לחיות בלי מרשם אוכלוסין. עכשיו, העניין הוא שיש פה גם עניין של זכויות אזרחיות. עכשיו, הידעת, מה שנקרא, שזוג ידוע בציבור לא יכול לעבור טיפולי פוריות? הוא לא יכול, לפי החוק אסור לו. כלומר, תמיד הטענה אומרת ידועים בציבור ונשואים... זה שונה, זה שונה. עכשיו, לא רק זה. למשל, לאמץ ילד, אתה לא יכול בתור זוג ידוע בציבור. עכשיו, יש גם זכויות סוציאליות. אתה לא יכול לגשת, לבקש דיור סוציאלי, אם אתה ידוע בציבור. מה גם, אין לך גם הטבות במיסוי. יש הטבות במיסוי מסוימות, שזה מגיע רק לזוגות נשואים. עכשיו, ניחא. ואז עלה הרעיון, לנסות להסדיר את זה מבלי לשבור את סטטוס הקוו. עכשיו, בואו נשים בצד עכשיו את כל השאלה של דאטה במדינה, למה הם נישואים אזרחיים לא בישראל, זה לא יסגר. עכשיו, ניסינו למצוא פתרון פרקטי. מה הפתרון הפרקטי? חשבנו שאפשר לפנות לשגרויות זרות, לבדוק האם הן מוכנות לפי חוקים של המדינות שלהם לחתן זוג ישראלי בשטח של השגרירות בארץ, ואז שמדינת ישראל תקבל את זה, זאת אומרת, תכיר בזה. ארגנו אני ויבגני סובה מישראל ביתנו, וגם שרן נסקל וניצן אורוביץ, ארגנו דיון בוועדת הפנים של הכנסת, ואז פנינו למשרד החוץ שיבדוק מול השגרירויות. ונורווגיה היחידה שהחזירה תשובה חיובית, כלומר הם מוכנים לחתן שני אזרחים ישראלים, אבל זה בכפוף לאישור של המדינה המארחת. ואז התחלנו לנבור, ומה קורה? מסתבר שעד שנת 95 אכן ניתן היה להתחתן בשגרירויות והכל היה טוב. ומה? שהיה גם, הייתה גם החלטת בגץ ב-93 שחייבה את משרד הפנים לרשום את הניסויים האלה במרשם האוכלוסין. אבל להחלטת בגץ ההיא לא התייחסה לחוקיות או למעמד החוקי של אותם הניסויים. ואז נוצר מצב אבסורדי, שאתה מתחתן, אתה נרשם במרשם האוכלוסין, אבל הניסויים האלה למעשה לא חוקיים כי הם לא מוכרים על ידי משרד הפנים. אתה נרשם במרשם האוכלוסין? עדיין, אתה נרשמת שהתחתנת, אבל בתעודת זהות אין שורה שאתה נשוי, אוקיי? או נשוא. שזה בעצם התעודה שאתה מציג לכל... נכון. עכשיו, ב-95, ממשלת ישראל, שר הפנים דאז, יצחק רבין ז"ל, ושר החוץ דאז, שמעון פרס, יצחק רבין הסתם היה גם ראש ממשלה, ב-22 באוגוסט שלחו איגרת לכל השגרירויות בבקשה לחדול מלערוך את הנישואים האלה. מה הייתה הסיבה? המעמד החוקי של הנישואים האלה בארץ אינו ברור. עכשיו, ניסינו לברר מה לא חוקי בנישואין האלה. הרי זה מתקיים על פי חוק של מדינה זרה. ואם לצורך העניין נסעת עכשיו לנורווגיה, והתחתנת שם, והבאת את התעודה הזאת, ושמת אפוסטיל, זה תקף לכל דבר ועניין. אז... השגרירות הוא שטח המדינה... עכשיו,
מסתבר שלא מדויק. מסתבר שיש להם חסינות של מדינה זרה, אבל חוק ישראלי חל עליהם, לכן הם צריכים את האישור של מדינה המארחת. ולכן יש פה התנגדות מובנית של משרד הפנים. בעצם כדי לפתור, אני רק רוצה להתקדם לך, כדי לפתור את הפלונטר הזה, צריך לקבל אישור מן המדינה המארחת, שזה ישראל, כלומר, שר הפנים, או ראש הממשלה. עכשיו זה גם לא דורש חקיקה. השאלה היא מעניין ההכרה או החוקיות של הניסויים האלה, ברגע שיש אישור של ראש ממשלה, זה מאושר, או שבכל זאת צריך להעביר כאן איזשהו תהליך? לא, זה לא דורש חקיקה, כי הרי זה נפסק בזמנו, זה נפסק על סמך מכתב של שר הפנים ושר החוץ. לא, אבל גם אז אתה אומר שזה התקיים עד 95, זה התקיים עד 95. אלה לא היו ניסויים חוקיים. לא, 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 לא. זה היו ניסויים חוקיים. אבל אז משרד הפנים, באמצעות אותו בגץ, היה שם סיפור מאוד פרטני, שאזרח ישראלי התחתן עם אזרחית זרה, שדרשה אז מעמד כאזרחית ישראלית. ואז הייתה שאלה, האם אם חוקית בארץ, לא חוקית בארץ, האם באמצעות נישואין, אפשר לרכוש אזרחות ישראלית? זאת אומרת, הפרשנות של הפסק דין הזה... נכון, הכל נבנה והכל נעצר. ולכן אם אתה עכשיו, לצורך העניין, מתחתן עם אזרחית זרה כלשהי בחול, מביא אותה לארץ ומתחיל תהליך, מה שנקרא תהליך מדורג לקבלת האזרחות, כי אתם זוג נשוי. אז בסופו של דבר היא תהיה אזרחית לכל דבר ועניין ותוכל לבחור ולהיבחר. כן. עכשיו, העניין הזה לא דורש חקיקה. העניין הזה כרגע, אנחנו בתקופת קורונה, בואו נחשוב יצירתית. בתקופת קורונה, בואו נפתור את זה. 9,000 זוגות. 9,000 זוגות. נניח שהשנה תכננו להתחתן 5,000. בואו, 4,000. בן אדם רעב, כן, ייקח כל פירור. בסופו של דבר. אז למה כשיש חתונות במגזר דתי, וזה מאוד חשוב ולכולם, למה דווקא זוגות האלה מופלים לרעה? קיבלת איזושהי תשובה מראש הממשלה? תרם, תרם. המכתב נשלח אך אתמול, אבל אני חשוב לי פה להזכיר ולציין, שלחנו לפני כחודשיים מכתב לשר הפנים, נדה, שום תשובה, שום התייחסות, כלום. טוב, אתה יכול להבין אולי את הסיבות הפוליטיות. אני יכול להבין את הסיבות הפוליטיות, אני לא יכול להבין את ההתעללות באזרחים. אני לא יכול להבין למה לתקוע זוגות צעירים שרק רוצים להתחתן, זו זכות בסיסית. למה לא לאפשר להם כשיש כבר הזדמנות? עכשיו, אתמול, אני אספר לך עוד דבר אבסורדי. מה עלה אתמול בוועדה? אחד מהאנשי הזום, מה שנקרא, עם רעיון יצירתי, לאפשר לאותם זוגות להתחתן על סיפון אונייה שנמצאת מחוץ לטווח של 12 מייל ימי, מחוץ לשטח המים הטריטוריאליים. אתה יודע, זה כמו בזמנו היה קזינו מחוץ לאילת שיצא החוצה. זאת המדינה? זאת המדינה שלא לוקחת בעלות ואחריות על אזרחיה? זה מה שאנחנו צריכים להיות? אנחנו צריכים לשלוח עכשיו את האזרחים שלנו לחול, לים. אני אתמול הצעתי, יאללה, בואו נתקשר לאילן מאסק, נבקש ממנו איזה חללית שיטוס מחוץ לשטח האטמוספירה של מדינת ישראל, ואז התחתנו. אתה יודע מה, אני מנסה לחשוב מנקודת מבטו של שר הפנים, או של מי שיכול להתנגד לעניין הזה. אמנם אתה אומר שזה צריך להיות בהוראת שעה, ועכשיו בגלל הקורונה, אבל אתה מייצר כאן תקדים. למעשה... אני לא מייצר פה תקדים. למעשה, אתה יודע מה, לא מייצר תקדים, אלא חוזר לתקדים הקודם, או חוזר למצב הקודם, שבו בעצם אתה מאפשר הלכה למעשה נישואים אזרחיים בישראל, מה שהממסד הרבני, ממסד הרבנות ושר הפנים לא רוצים. אבל הממסד הרבני ושר הפנים מכירים בפועל ודה פקטו במצב הזה. אם התחתנת בחול, נישואים אזרחיים, אבל מה זה משנה? זה בדיוק העניין. אבל מה זה משנה? אתה כבר מכיר בנישואים האלה. אתה מכיר את שיטת המדרון החלקלק מבחינתם. התחלת כאן, עצם זה שזה קורה כאן במדינת ישראל, אז זה קורה בשטח שגרירות זרה, בסדר? אז לצורך העניין זה חול. לצורך העניין שזה ייחשב כחול. אתה יודע מה, אני מוכן להגדיר את שטח שגרירות זרה, גם ככה יש להם חסינות זרה, אני מוכן להגדיר את זה כשטח זר. לצורך העניין הזה. אבל בסופו של דבר, ריבונו של עולם, אם כבר זוג מתחתן בחול, והנישואים האלה מוכרים בארץ, ואז הזוג הזה נהנה מכל הזכויות, אז למה למנוע ממנו את התנאים האלה ואת הזכויות האלה דווקא בתקופת קורונה? כן. איזה מדרון חלקלק, איזה סטטוס קוו אנחנו שוברים? האנשים אגב, האלה... אגב, למה לא לנסות לעשות את זה דרך חקיקה בכל זאת? כי החקיקה לא נדרשת. עכשיו, יש שתי אפשרויות. אפשר לשנות את חוק ברית הזוגיות מ-2011. אבל מה האבסורד של חוק ברית הזוגיות? שחוק ברית הזוגיות חל על שני חסרי דת. מה זה בעצם אומר? לך עכשיו לרבנות, תוכיח שאין לך קשר לדת היהודית בכלל, ואז לך תתחתן אזרחית, תירשם במשרד המשפטים. עכשיו, זה גם לא נכון. כן. זה גם לא נכון. לא נכון לעשות את זה. ברור. גם אם יש לך זיקה, גישה, אתה לא יהודי לפי ההלכה, אבל למה שתוותר על הזיקה והגישה הזאת? לכן אני אומר, בתקופה הזאת, בואו נפתור את הדבר הזה. זה דבר הומניטרי ממעלה ראשונה. לכן אין פה שום מדרון חלקלק. הרי האנשים האלה גם ככה לא עוברים דרך הרבנות. גם ככה הרבנות פוסלת אותם.
אז מה זה משנה? מה זה מפריע? כן. טוב, בוא נתקדם ברשותך בכל זאת לנושאים הפוליטיים. הנושא שלך, מה שדיברנו עכשיו, הוא בהחלט מעניין, השאלה אם באמת אפשר להתקדם דרכו. בינתיים אפשר להתקדם אולי בדרך אחרת ולנסות לסנדל את הקואליציה והממשלה הנוכחית. היום קיימת אפשרות שהמפלגה שלך, יש עתיד תל"ם, תעלה חוק להתפזרות הכנסת. מה הסיכוי שזה יקרה? זה התכנון, נכון לעכשיו. כן, זה התכנון, נכון לעכשיו. טוב, השאלה באמת אם זה יצא לפועל. אז צריך לומר, כרגע לפחות אם החוק הזה עולה, מה שלדעתי לא יקרה בסוף, בסופו של דבר, אין לכם רוב לזה. והדבר הזה יגרום לכך שלא תוכלו להגיש עוד הצעת חוק להתפזרות הכנסת במשך חצי שעה. אז אין היגיון. אבל אם זאת הצעת החוק, ונניח שהיא עוברת. אבל היא לא. כן? נניח שהיא עוברת, נניח שיש רוב והיא עוברת. הרי הכנסת זאת הצעת חוק בטרומית כי היא פרטית וגם מהאופוזיציה. נכון. אז לאן זה הולך? לאיזה ועדה? ועדת כנסת? ומי עומד כנסת, כנסת ומי כן. עומד בראש ועדת הכנסת? גינסבורג. אז יש שם גם, זה יכול ליצור גם מומנטום, אבל בסופו של דבר בוא תראה. כחול לבן כל הזמן מפחים את האולטימטומים האלה, כן? יש את התאריך של אמצע אוקטובר, סוף אוקטובר, תחילת נובמבר, if you want to shoot, shoot. כן. בסופו של דבר, גם לפי כל הפרסומים, יש ויכוחים נוקבים בכחול לבן, האם לפרק עכשיו או לפרק בעוד חודש, על איזה רקע לפרק, הממשלה הזאת לא מתפקדת, לא מסוגלת לתפקד, וככל הנראה היא גם לא תתפקד. אז אתה יכול לגרור את זה, או שאתה יכול לפזר את הכנסת, או שאתה יכול ליצור, שוב, באמצעות אימון קונסטרוקטיבי, אתה יכול ליצור ממשלה אחרת. ממשלה אחרת באותו יום. אבל אתה יודע, חבר הכנסת קוז'ינוב, אתה יודע שזה לא יכול להיות, בין היתר אולי בעיקר, בגלל חבריך לסיעה לשעבר, חבר הכנסת האוזר והשר הנדל, שתוקעים מקלות בגלגלים לכל מהלך שכזה, ולא מוכנים אפילו לשקול זאת, וכל פעם שיש אפשרות של תמיכה של הרשימה המשותפת בחוץ, הם החסם. איך אמר חבר הכנסת האוזר? לא יקרה. אתה יודע, בכנסת נאמרים... אתה מכיר אותו, אתה לא מדבר איתו, אתה אומר לו, תשמע, תסתכל. אנחנו מדברים, כולנו מדברים והרבה, אבל בסופו של דבר נאמרים פה הרבה דברים. ונאמרו פה גם דברים על האולטימטום. נכון. כן, בסופו של דבר, אם תהיה אפשרות, נמצא את האפשרות הזאת. אם תהיה אפשרות, נמצא את האפשרות הזאת, אפשר לעשות את זה. אפשר לעשות את זה. שוב, הממשלה הזאת רעה, היא לא מתפקדת. זה כישלון בכל הרמות ובכל התחומים, מחינוך לגיל הרך, מכל אותם המענקים, ועד לטיפול בקורונה. עד לטיפול בקורונה. גם סגרים וגם עצמה, איך שפותחים את זה. כן. אז שוב, או שבחירות, כי אי אפשר כבר, אי אפשר כבר, או שבואו ניצור משהו שמתפקד, משהו צר, משהו רזה, שיתפקד ויפתור אותה, יתחיל כבר לחשוב על האזרחים ולא יתעסק בפוליטיקה הקטנה. תקשיב, ועדת שרים לחקיקה, כמה כן. שבועות ברצף היא לא מתכנסת. כמה חוקים. כמה פעמים, אבל לא אבל באופן בחוקים, מלא. בחוקים מאוד נקודתיים. ספציפיים של קורונה. חודשים, לא שבועות. ככה הממשלה אמורה לתפקד? השאלה, אתה יודע, בסופו של דבר, חבר הכנסת קוז'ינוב, אם אנחנו מוצאים את עניין אי אמון הקונסטרוקטיבי, התפזרות הכנסת כרגע עדיין אין לה רוב, אנה אתם באים? מה התכנון הלאה? בסקרים זה כבר לא מה שהיה פעם, יאיר לפיד יורד כראש המפלגה, היה לו איזשהו פיק של 20 ועכשיו אזור, למיטב הבנתי באזור ה-16 או ה-17. לדעתי ראיתי סקרים אחרים, אבל זה לא העניין. זה העניין, חלק מהעניין. הסקרים כרגע, קודם כל סקרים זה תמיד מגמות, עכשיו זה למעלה, אז זה למטה, בוא תסתכל על הנסיקה המתיאורית של בנט, בסופו של דבר אנחנו גם יודעים מה ההיסטוריה של בנט מאז 2015. אגב, הוא יכול להיות ראש ממשלה לדעתך? תקשיב, זו שאלה מורכבת. כן, אני חושב שיאיר לפיד יכול להיות וצריך להיות ראש ממשלה ברגע הזה. נכון, אני בטוח שזה מה שאתה חושב. השאלה אם אתה חושב שבנט יכול להיות ראש ממשלה. אז אני, שוב, אני אומר לך, יאיר לפיד צריך ויכול להיות ראש ממשלה, והוא האלטרנטיבה הכי טובה, ואנחנו מייצגים את האלטרנטיבה הזאת. לכן, שוב, יש פה רעיון, אצלנו יש את הרעיון המסדר, בסופו של דבר. יש את הרעיון המסדר, והשאלה של הסקרים היא לא שאלה רלוונטית. כי הכל מתהפך פה. גם הליכוד לפני חודש או חודשיים היו 36, 37 ואפילו יותר, והיום הם בקידומת 2. כן. אז הכל פה מתהפך, הכל פה דינמי, הכל פה, זה אפילו לא עניין. אבל עדיין אבל צריך... אבל בסופו של דבר, כן. בוא תחשוב. בוא, עכשיו, האזרחים, אולי הסקרים האלה לא מייצגים. אולי, בוא, תלך להפגנות, דבר עם העצמאים. בדרום תל אביב, בעלי חנויות שורפים סחורה כי הם לא מקבלים, כי לא מקבלים שום תשלומים ושום מענקים ושום סיוע מהמדינה. איך זה יכול להיות? אז איך זה השתקף על המצב הפוליטי? אתה חושב שהחבר'ה האלה ששורפים את הסחורה משתתפים עכשיו בסקרים? כנראה שלא. בכל זאת לא ענית לי אם אתה חושב שבנט יכול להיות ראש ממשלה. אמרת לי רק שיאיר לפיד יכול להיות. אני אשאל אותך פעם אחרונה. הוא צריך, הוא צריך. והוא יכול להיות בנט ראש ממשלה?
לפיד צריך להיות ראש ממשלה. חבר הכנסת אנדרי קוז'ינוב, יש עתיד תלם, לא נגיד שלא ניסינו, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לך. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו כאן בעוד תוכנית של יניר מטווח. אנחנו נמשיך לשוחח גם על הנושאים הפוליטיים, אבל לא רק, שמתם לב, הקדשנו את מרבית התוכנית על נושא אחד, כביכול שולי, אבל נוגע לאלפי אנשים כאן בישראל. אנחנו נמשיך להיות כאן כל הזמן. להתראות.